בסדר, אני קיבלתי פקודה ללוות את אשת המשה למקום בטוח. אבל שומעים לי נטוב, לא? כן. אז לא מסוכן לי לפות את הגבר כזאת? אצלנו אומרים, האם הדקירה מסוכנת בסכין? זה לא סכין, זה מוכחובה, אתה גבר. למה אתה מסוכן לי של האישה הזאת? מה אכפת לך כל כך? לא אכפת לי מהאישה הזאת, אבל קיבלתי פקודה ואני הולך. אז אני אחלת העקשן. למה אתה מסוכן בראש שלך בשביל מישהו שלא שווה לסכן שלה? אני אומרת, אתה יודע איך אומרת. דווקא בגלל שאנחנו ממהרים, אסור לנו לריב. בשביל מריבה טובה, צריך זמן. אפשר לשאול את הגברת, ההורים שלה עדיין חיים? לא, רק עכשיו. והשאלה השנייה, זה הזמן קצר. איך הבריאות? הכל תקין? אולי קצת קצת קטן מצד שמאל, אבל חוץ מזה, אני יכולה לעשות כל עבודה. אף אחד עוד לא יקרה. שאלה שלישית, האם הגברת נתה לחוסר סבלנות? סבלנות יש מספיק, אבל אם מישהו הולך למלחמה ולא שומעים ממנו שום מילה, הם ברור ולסיום, השאלה היא כרגע. סימי חכם, אני נורא ממרץ, אז התשובה היא כן. השרשרת הייתה של אמא שלי. היא עשויה כסף. אני מבקש שהיא תהיה עליך תמיד. כן, סימון. אני צריך לצאת עם אשת המשה, וכדאי שגם את תמרי, אחרת יהיו בעיות. כן, סימון. כשהכל יסתיים, אני אשוב. שום דבר לא עובר לך, תביא את כל התכשיטים שלי,